אנחנו נמצאים שוב בתקופה הזאת שכל הטבע הולך פנימה. אתם יודעים, אני לא צריך לספר לכם, רוב האנשים בבית, אז אם רוצים או לא רוצים, יש יותר הפנייה פנימה, כל פונה פנימה. ובתקופה כזאת אפשר לדבר על דברים קצת יותר אולי רציניים, על מהות החיים או על הידע של מערישי, וזה יכול אולי להישמע יותר אקטואלי מה שבתקופות רגילות, שכל תשומת הלב שלנו מופנית החוצה לכל מיני דברים שאנחנו עושים בחיים. אתם יודעים, בדרך כלל בחיים תשומת הלב כל הזמן מופנית החוצה, אנחנו עובדים, אנחנו עושים, אנחנו רצים, אנחנו... עכשיו הטבע יצר מצב שאנחנו יותר בבית. אז צריך לנצל את המצב הזה גם כן, לנסות למצוא את הדברים הטובים שיש גם במצב הזה. זו תקופה שיותר מתאימה למדיטציה, לרגיעה פנימית. טוב, אז הנושא שלנו היום, כך פרסמתי אותו לפחות, הוא תכלית החיים ופיתוח מצבי תודעה יותר גבוהים, על פי הידע של מהרישי מהיש יוגי. ואתם יודעים, כשמדברים על תכלית החיים, זה נושא, זה נשמע קצת אולי בומבסטי, כי בכל ההיסטוריה, בכל ההתפתחות האנושית, אנשים דנו בנושא הזה. מה בעצם התכלית של כל הקיום הזה? מה אנחנו עושים כאן? אז יש אנשים שאומרים, אוקיי, זה לא כל כך מעניין. אנחנו כאן, אנחנו חיים, אנחנו עובדים, אנחנו אוכלים, יש לנו משפחה וכל הדברים האלה, וזה בעצם התכלית של החיים. ואחרים מנסים לחפש סיבות אחרות, ושוב, במהלך ההיסטוריה היו כל מיני תיאוריות ביחס לתכלית הזאת של החיים. ובואו נשמע בעצם קצת את התכלית, מה שיש בספרות הוודית העתיקה, את התכלית של החיים כפי שמהרישי מהיש יוגי הביא אותה, שהוא בעצם פשוט החיה את הידע הוודי העתיק הזה, שהמקור שלו הוא בהודו. אתם יודעים, במסורת הוודית שבאה מהודו, פירוש המילה ודה זה ידע, במסורת הוודית מדובר על כך שאפשר לראות בחיים שני היבטים עיקריים. יש את ההיבט המשתנה, ההיבט שאנחנו מכירים, כולם מכירים, אלה שעושים מדיטציה, אלה שלא עושים מדיטציה, וזה כל הנושא של החיים הרגילים, והדברים שם משתנים כל הזמן, נכון? בחיים אנחנו, יום אחד אנחנו מרגישים בצורה מסוימת, יום אחד בצורה אחרת, יש כל הזמן השתנות, יש כל הזמן משהו דינמי שקורה, אנחנו מסתכלים על פרח, אז אנחנו רואים שאנחנו זורים את הפרח, הפרח גדל, פורח, כשהוא מגיע לשיא הפריחה שלו הוא נובל, יש יצירה, יש הרס בחיים, הכל נמצא בתהליך של השתנות. עכשיו, ההיבט הזה, ההיבט המשתנה של החיים, הוא היבט אחד. היבט שני שהספרות הוודית מדברת עליו, וזה דבר שהוא מיוחד לספרות הוודית ומה שמהרישי הביא, זה היבט שהוא לא משתנה, היבט מוחלט, היבט טרנסדנטלי, היבט של הוויה טהורה, איזשהו שדה אינסופי של קיום אפשר לומר, הוויה שהיא קיימת כל הזמן. אתם יודעים, מה שדיברנו קודם, השינויים האלה שקורים בטבע, זה אפשר לקרוא לזה המצב המשתנה של החיים, איך החיים מתרחשים, אבל יש משהו שהוא קיום של החיים שהוא לא משתנה, משהו שקיים כל הזמן, וזה איזשהו שדה אינסופי של הוויה, זה שדה אינסופי של אנרגיה, של אינטליגנציה, וזה קצת אבסטרקטי לדבר על זה, כי אנחנו, שוב, אנחנו לא מדברים כאן על משהו שאנחנו יכולים לנגוע בו באצבע, או לראות אותו בעין. כן, החיים עצמם, אנחנו חיים, אנחנו מתנהלים, אנחנו עושים דברים, אנחנו רואים דברים, יש לנו את הבית שלנו, את המכונית שלנו, את העניינים שלנו, זה דברים חומריים. אבל כאן מדובר על איזשהו שדה של הוויה טהורה, של קיום טהור, שהוא נמצא בבסיס של כל הדברים המשתנים האלה של החיים. עכשיו, לפי ההבנה הוודית, השדה האינסופי הזאת של הוויה, של אינטליגנציה טהורה, אפשר לקרוא לו בכל מיני שמות, הוא לא נמצא רק, הוא לא רק נפרד מהחיים, הוא בעצם מהווה את עצם המהות הפנימית של כל מה שקיים. זאת אומרת שגם בחיים הרגילים שאנחנו חיים, גם בכל מה שאנחנו רואים סביבנו, אותה הוויה אינסופית נמצאת. היא בעצם מהווה את הבסיס לכל מה שקורה, לכל מה שמתרחש, לכל הפעילות שקיימת בחיים. עכשיו, בספרות הוודית נאמר שבעצם האמת על החיים, על תכלית החיים היא, שהחיים הם בעת ובעונה אחת, גם כל התחום החיצוני של החיים, התחום היחסי של החיים, התחום המשתנה של החיים, וגם התחום האחדותי של החיים, הבלתי מוגבל של החיים, התודעה הטהורה הזאת של החיים. שני הדברים האלה ביחד הם מהווים את האמת על החיים. ומה היחס ביניהם? היחס ביניהם הוא שאחד נובע מהשני.
יש באופנישדה, האופנישדות הן תחום מאוד מעניין של הספרות הוודית, שמדברות על המציאות המוחלטת. ובאופנישדות נאמר, פורנה מדה פורנה מידם, כל מתוך אחדות אחת שלמה, שזה האחדות של ההוויה הטהורה הזאת, כל התחום המשתנה היחסי של החיים נובע. כל התחום הזה שאנחנו מכירים דרך העיניים, שאנחנו רואים, שאנחנו חיים, שאנחנו רואים מסביבנו, הוא בעצם נובע מאיזה תחום אחדותי של החיים. ואז הפסוק הזה באופנישדות ממשיך ואומר, אחדות אחת נובעת, או שלמות אחת נובעת משלמות אחרת. זאת אומרת, השלמות של התחום המשתנה שאנחנו חיים אותו כל הזמן, היא נובעת מאיזשהו תחום אחר שהוא מוחלט, שהוא אבסולוטי. ואז נאמר, על ידי זה ששלמות אחת נובעת משלמות אחרת, השלמות הראשונה היא לא נהיית פחותה מכך. ובעצם האמת של החיים על פי האופנישדות, שכל אחד מאיתנו זהה לאותה אחדות. האחדות הזאת נקראת ברמן. מה זה ברמן? ברמן זה איזשהו משהו טוטלי, שכולל גם את התחום הבלתי משתנה של הוויה טהורה, התחום הטרנסדנטלי הזה, וגם את כל התחום המשתנה של החיים, ושניהם ביחד נמצאים בהוויה אחת שלמה, וזה משהו גדול, זה משהו שנקרא ברמן. זה טוטליות של החיים. זאת אומרת, מה זה אומר, קצת בצורה קצת פחות אבסטרקטית? זה אומר שבכל נקודה בחיים עצמם, שאנחנו עכשיו חיים אותם, שאנחנו רואים, שאנחנו עושים, כל התחום המשתנה של החיים, בעצם המהות הפנימית שלו, היא אותה הוויה טהורה אינסופית. זאת אומרת שהאמת של החיים היא גם הוויה אחת אינסופית, וגם ריבוי משתנה שהוא קיים כל הזמן. עכשיו, עד עכשיו זה היה די פילוסופי כזה, נכון? דברים קצת אבסטרקטיים, אבל הרעיון הבסיסי בכל המסורת הוודית, בכל הידע של מהרישי הביא, שהדברים האלה הם לא אבסטרקטיים. בעצם כל אדם יכול לחוות בתוכו את אותה מהות מוחלטת, טרנסדנטלית של הקיום. איך הוא יכול לחוות את המקום הזה? המקום הזה לא חומרי, אמרנו. זה לא משהו שאנחנו רואים בעין. זה לא כמו שולחן או כיסא או רכב או מה שלא יהיה. אנחנו מדברים כאן על משהו שהוא אבסטרקטי. איך אנחנו יכולים לחוות את המקום הזה? אנחנו צריכים לקחת את תשומת הלב שלנו פנימה. כי אם תשומת הלב שלנו רק מופנית החוצה, אנחנו לא נחווה את המקום הזה. המקום הזה נמצא במקום שהוא שקט לגמרי, שהוא רגוע לגמרי. ואז מהרישי הסביר שבעצם על ידי כך שאנחנו ניקח כל אחד מהחושים ונעדן אותו יותר ויותר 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 ויותר, אנחנו בסופו של דבר, אם נעדן אותו עד הסוף, עד הרמה העדינה ביותר, נוכל לעבור מעבר לאותו חוש ולחוות את התודעה הטהורה הזאת. עכשיו, מה זאת אומרת לעדן את החושים? אנחנו יודעים שהחושים שלנו נותנים לנו אינפורמציה לחיים, אבל האינפורמציה הזאת היא לעתים מוגבלת. זאת אומרת, אני יכול לראות עד רמה מסוימת, ומרמה מסוימת אני כבר לא רואה את זה בעין, אני חייב מיקרוסקופ או טלסקופ, נכון? אותו דבר עם צלילים. אני יכול לשמוע צלילים יותר חזקים ויותר עדינים מרמה מסוימת, נגיד גלי רדיו, אני לא יכול לשמוע אותם או לראות אותם או משהו כזה. זאת אומרת, לחושים יש טווח מסוים שמעבר אליו אנחנו לא מסוגלים בדרך כלל בפעילות יומיומית לקלוט. עכשיו, מהרישי הסביר שהדרך הקלה ביותר לעדן את החושים זה דרך השמיעה, חוש השמיעה. וזה מה שאנחנו עושים במדיטציה טרנסדנטלית. על ידי כך שאנחנו משתמשים בצליל במנטרה, אנחנו לומדים איך לעדן את הצליל הזה, לחוות אותו ברמות יותר שקטות ויותר שקטות ויותר שקטות. וכשאנחנו מגיעים לרמה השקטה ביותר של אותו צליל, אנחנו יכולים גם לעבור מעבר לצליל הזה, ואז אנחנו בעצם חווים את אותה הוויה טהורה, את אותו קיום טהור, שהוא בעצם נמצא בכל מקום, אבל אנחנו צריכים לעשות משהו כדי לחוות אותו. וזה מה שאנחנו עושים במדיטציה טרנסדנטלית. עכשיו, אם אדם חי רק את הצד החיצוני של החיים, אנחנו חוזרים עכשיו לקטע של התכלית של החיים, אדם שחי רק את הצד החיצוני של החיים, שלא חווה את המצב הטרנסדנטלי הזה, על פי הספרות הוודית, הוא חי חיים שהם על פני השטח. אחת הדוגמאות שמהרישי נהג לתת, הוא אומר, זה כמו סירה ששטה בים סוער עם גלים ענקיים, ואין לה עוגן. היא לא יכולה לעגון לקרקעית, ואז היא נתונה לרחמיו של האוקיינוס, לגלים הגבוהים באוקיינוס. או דוגמה אחרת שהזכרתי אותה, נדמה לי גם הפעם הקודמת, כמו עלה ברוח,
שכל רוח שבא מעיפה אותו לכיוון אחד או לכיוון שני. זאת אומרת, אם אין לנו את ההתנסות באותה הוויה טהורה, שהיא בעצם הבסיס לכל מה שקיים בטבע, לכל מה שקיים גם בטבע החיצוני וגם בחיים שלנו עצמנו, אם אנחנו לא חווים את המקום הזה, אז אנחנו כל הזמן כמו עולה ברוח, כי כל חוויה שאנחנו חווים יכולה להעיף אותנו לכל מיני כיוונים. אנחנו, אין לנו את המרכז הפנימי הזה שהוא יציב, שהוא בלתי משתנה, של ההוויה הטהורה הזאת. ואז מה קורה? כשאנשים לא חווים את המצב הזה, כל התנסות שאנחנו חווים יכולה לגרום לנו למצב שאנחנו הולכים לאיבוד בתוך ההתנסות הזאת. מה זאת אומרת? אנחנו חווים משהו, אנחנו רואים סרט. ובוא נגיד שאנחנו לא חווים את המקום השקט הזה בתוכנו, את אותה הוויה טהורה, את אותו מצב טרנסדנטלי, לא מכירים את המקום הזה. אנחנו מסתכלים על הסרט, אנחנו הולכים לאיבוד בתוך החוויה. החוויה, דרך החושים שאנחנו חווים אותה, היא תופסת אותנו, והלכנו לאיבוד. שכחנו מעצמנו, שכחנו מהוויה טהורה, שכחנו מהמרכז שלנו, הלכנו לאיבוד בסרט. שהגיבורה בוכה, אנחנו בוכים יחד איתה. שהגיבור מתעצבן, אנחנו יכולים להתעצבן יחד איתו. כלומר, אנחנו בעצם, ההוויה הטהורה הזאת, שהיא מהווה את עצם המהות הפנימית שלנו, הלכה לאיבוד. אנחנו כאילו הוצלנו על ידי החוויות שאנחנו חווים בחיים. החוויות תפסו אותנו, ובאותו רגע אנחנו לגמרי שקועים בתוך החוויה. עכשיו, מה הבעיה עם זה? כי מישהו יכול לבוא ולהגיד, בסדר, נו, ביג דיל, אז שקענו בחוויה, שקענו בסרט, אז מה? העניין הוא שהחוויות שאנחנו חווים משאירות רישום מסוים בתודעה שלנו. הרישום הזה נקרא בספרות הוודית סמסקרה, רישום חווי. וחווינו משהו, החוויה הייתה אינטנסיבית, הלכנו לאיבוד בתוך החוויה, שכחנו ממנה, אבל היא נשארה חבויה בתודעה שלנו כרישום חבוי. ואחת מהדוגמאות הפשוטות לתת, להסביר את המצב הזה, בוא נאמר שאנחנו עוברים במעבר חצייה. מתחילים לעבור במעבר חצייה, מכונית עוצרת לידינו בחריקת בלמים, וכמעט עולה עלינו, לא עלתה עלינו אבל כמעט. ואז מה קורה? באותו רגע, אנחנו לגמרי הלכנו לאיבוד בתוך החוויה. זאת אומרת, דפיקות לב חזקות, כי הרגשנו סכנה לחיים. אנחנו לגמרי בתוך הסיפור ומרגישים מתח, מרגישים לחץ, אבל שום דבר לא קרה, אחרי רגע שכחנו מהעניין. שכחנו מהסיפור, ממשיכים כרגלנו בשגרת החיים. אחרי חודש אנחנו יושבים בסלון, קוראים עיתון. החלון פתוח, ודרך החלון הפתוח אנחנו שומעים חריקת בלמים. עכשיו, אנחנו יושבים בסלון, אין שום סכנה לחיינו, אבל אנחנו, מה קורה? החריקת בלמים הזאת מהירה בנו את אותה חוויה פנימית, את אותה סמסקרה, הרישום חבוי הזה שנוצר כשעברנו במעבר חצייה והמכונית כמעט עלתה עלינו. ואז שאנחנו יושבים בסלון, אנחנו לא מגיבים בעצם בצורה אותנטית לסיטואציה הקיימת, כי בסיטואציה הקיימת אין שום בעיה. אנחנו בסלון והמכונית למטה, אבל אנחנו מגיבים באותו רגע כאילו שמכונית שוב עומדת לדרוס אותנו. כי החריקה הזאת עוררה בנו את הרישום החבוי שהיה בתודעה שלנו. ואז מה שקורה, אנחנו לא אותנטיים, אנחנו לא אמיתיים, אנחנו פועלים על פי רשמים חבויים, על פי התניות פנימיות. ועל פי הבנה הוודית, בעצם הרבה מאוד מהפעילות שלנו בחיים והתגובות שלנו בחיים, הן נובעות בגלל התניות כאלו. בגלל סמסקרות כאלו, רישומים חבויים. וזה בעיה. למה זה בעיה? בוא נגיד עוד דוגמה. הייתי באיזשהו קשר, נפגעתי עם מה שבן זוג שלי, בת זוג שלי אמרה לי, או משהו כזה. אוקיי, שכחתי מזה לגמרי. שנה אחרי זה, שנים אחרי זה, מישהו אומר לי את אותו משפט שאז נפגעתי ממנו. ואז, אם מישהו היה עומד מבחוץ, והיה שומע את השיחה, את מה שמתנהל, הוא לא היה בכלל שם לב שיש כאן איזשהו משהו יוצא דופן. אבל עבורי המשפט הזה ששמעתי אותו אחרי כמה שנים מאיר מחדש את החוויה הטראומטית שהייתה לי כשבת הזוג שלי אמרה לי משהו לפני 10 שנים או משהו כזה. ואז אני לא מגיב בכלל בפרופורציות הנכונות למה שקורה כרגע. אני מגיב בתוך התניה פנימית. ואז אני מאבד את האותנטיות שלי. אני לא חי בהתאם לכאן ועכשיו. ואז אני בבעיה. וכך החיים מתנהלים כל הזמן, כי אנחנו כל הזמן חווים דברים, וכשאנחנו הולכים לאיבוד בתוך החוויה, היא יוצרת בנו את אותם רשמים פנימיים, וכך אנחנו ממשיכים כל הזמן לפעול בצורה שהיא לא חופשית. אנחנו לא בוחרים דברים בצורה חופשית, אנחנו לא מתנהגים
בהתאם לאירועים שקורים כרגע, אלא בהתאם לכל מיני חוויות שאנחנו סוחבים איתן בתודעה שלנו. וזה דבר שמאפיין את התחום החיצוני של החיים, את התחום המשתנה של החיים. לכן כשהספרות הוודית ומערישי דיברו על הצד החיצוני של החיים, אז בצד הזה, כשאנחנו לא חווים את אותה תודעה תאורה, אז החיים הם במצב די בעייתי. ואז אם אנחנו צריכים לאפיין את החיים, אז החיים הם לא משהו, כי אנחנו אז חסרי חוט שדרה. ואז הפעילות שלנו גם היא לא נכונה, היא לא תהיה הרמונית. עכשיו ביחס לפעילות זה גם כן עוד נושא. כל פעילות שאנחנו מבצעים יוצרת השפעות מאוד מרחיקות לכת. הן לא רק יוצרות השפעות על הסביבה הקרובה, לפי הבנה הוודית, הן יוצרות השפעה שמשפיעה על כל היקום. זאת אומרת שלדעת איך לפעול בצורה נכונה ברמה אינטלקטואלית זה דבר מאוד מסובך, בלתי אפשרי בעצם. כי אנחנו יכולים לחשוב, אוקיי, אני הולך ואני פועל בצורה מסוימת, וזה נראה לי שהפעילות שלי נכונה, אבל אני לא בדיוק יודע מה תהיה ההשפעה של הפעולה הזאת. על הסביבה שלי, על הקרמה שלי, על ההתפתחות שלי, אנחנו לא תמיד יודעים, כי אתם מכירים את זה בטח, הרבה פעמים אנחנו עושים כל מיני דברים, שברגע מסוים נראים לנו דברים נכונים, ואחר כך בפרספקטיבה של זמן, כשאנחנו בודקים אותם, אנחנו רואים שהיו שם שגיאות. אז זאת גם כן נקודה כשאנחנו מדברים על תכלית החיים, איך לדעת שאנחנו פועלים בצורה נכונה, איך לפעול בצורה נכונה. כפעילות מאוד משפיעה לנו על החיים. כל פעילות אמרנו יוצרת תגובה מסוימת, זה נקרא קרמה, החוק של פעולה ותגובה. אז אם כל פעילות יוצרת תגובה מסוימת, אנחנו צריכים לדעת, צריכים איכשהו לפעול בצורה כזאת שהפעילות תיצור השפעות חיוביות. וברמה האינטלקטואלית לפעמים זה מאוד קשה לעשות. אז גם כאן הפתרון הוא ליצור מצב שאנחנו יותר ויותר חווים את אותה הוויה תאורה שהיא בעצם הבסיס לכל הפעילות. כל הפעילות בטבע שאנחנו רואים שזו פעילות אינסופית, נכון? יש פעילות עצומה בטבע כל הזמן, היא מתבצעת על בסיס של איזשהו שדה אינסופי של אנרגיה, שדה אינסופי של אינטליגנציה, שזאת אותה הוויה תאורה שאמרנו היא נמצאת בכל נקודה בבריאה, והיא נמצאת גם בחיים של כל אחד מאיתנו. ככל שאנחנו חווים יותר את המצב הזה, אז אנחנו יכולים לפעול יותר בתיאום עם אותה הוויה אינסופית, עם אותה אינטליגנציה אינסופית. ושוב, כדי לא להישאר ברמה אבסטרקטית, אני מניח שאלו מכם שמתרגלים מדיטציה טרנסנדנטלית איזו תקופה, אני חושב שהם יכולים להבין יותר את הדברים ברמה התנסותית. כי הרבה אנשים שמים לב שככל שאנחנו מתרגלים יותר את המדיטציה, אז באופן טבעי אנחנו מרגישים שהפעילות שלנו יותר נכונה. הפעילות שלנו יוצרת יותר השפעה הרמונית גם בתוכנו וגם בסביבה שלנו. מדוע? כי אנחנו חווים יותר את אותו מקום פנימי שהוא בעצם האינטליגנציה האינסופית שמנהלת ומכוונת כל מה שקורה בטבע. אז אם אנחנו מדברים על התכלית של החיים, התכלית של החיים היא בעצם, על פי הבנה הוודית, על פי הבנה של מערישי, היא ליצור מצב שיותר ויותר אנחנו מחוברים בתוכנו לאותה הוויה תאורה, לאותו קיום תאור שעומד בבסיס של כל הדברים שמשתנים כל הזמן בחוץ, של כל הפעילות האינסופית הזאת שאנחנו רואים מסביבנו. עכשיו, עוד נקודה מאוד חשובה, המהות של אותה הוויה תאורה היא אושר עליון, אננדה, זה נקרא בספרות הוודית. ומערישי מסביר, זה כמו שהוא הסביר את הנושא הזה של הוויה תאורה כמי שמבטאת אושר עליון, הוא אומר, זה כמו שיש לנו מקור של אור. אם אנחנו קרובים למקור של האור, ככל שאנחנו קרובים יותר למקור של האור, האור יהיה יותר חזק. ככל שאנחנו מתרחקים ממנו, האור הופך פחות חזק ופחות חזק ופחות חזק. כך הוא אומר, אותה הוויה תאורה, שנמצאת בבסיס של כל מה שקורה בטבע, בבריאה, היא מתאפיינת באננדה, אושר עליון. מה זה אומר אושר עליון? זה אומר אושר שהוא לא קשור לדברים חיצוניים. הוא לא קשור לאיזשהו משהו אם מישהו נחמד עלינו, או שאם מישהו אמר לנו שהוא אוהב אותנו, או שאם קיבלנו עליו במשכורת, או שמה שלא יהיה. אושר אינסופי, שהוא לא תלוי בדבר, ושלעומתו,
החוויות שאנחנו חווים בחיים של שמחה או של עושר הן יחסית שוליות. גם כן באופנישדות, היבט של הספרות הוודית, מדובר על כך שבבריאה יש רמות שונות של עושר. והם מפרטים את זה, אני לא אכנס לזה עכשיו, אולי בהזדמנות אחרת, אם נדבר על האופנישדות, נדבר על זה יותר. אבל הם עוברים שם רמה-רמה בבריאה. אומרים, אוקיי, בתחום הזה, בתחום החומרי, יש כך וכך עושר, ועוברים הלאה, עוברים הלאה, עוברים הלאה, והרמה של העושר הגבוה ביותר היא בעצם בהתנסות באותה הוויה תאורה אינסופית, שהיא בעצם זהה לעצמי שלנו. אתם מבינים, אותה הוויה אינסופית שדיברנו עליה קודם, צריך אולי לחדד את זה יותר, היא לא דבר שזה נמצא רק מחוץ עלינו, היא נמצא גם בתוך כל אחד מאיתנו. זה בעצם, לפי ההבנה הוודית, זה בעצם האטמן, זה בעצם העצמי הגבוה שלנו. זה עצם המהות הפנימית שלנו. רק שהעניין הוא שהמתחים והלחצים והרישומים החבויים האלה שאנחנו סוחבים איתם כל אחד מאיתנו על הגב, הם בעצם מסתירים מאיתנו את אותה הוויה האינסופית, את אותו עצמי גבוה שלנו, שהוא מתאפיין באושר עליון, באננדה. ככל שאנחנו מסלקים את המתחים, ככל שאנחנו מסלקים את הלחצים האלה ממערכת העצבים, זה כמו שאנחנו מסלקים את העננים שמסתירים את השמש. השמש נמצאת שם כל הזמן. גם כשעננים באים והשמש מוצלת על ידם, השמש כל הזמן נמצאת שם וכל הזמן זורחת בצורה מלאה. אבל ברגע שיש עננים, אנחנו לא רואים אותה. והמדיטציה הטרנסצנדנטלית, התרגול הזה בעצם על ידי זה שהוא נותן לנו מנוחה עמוקה, מאפשר למערכת העצבים לסלק מתחים ולחצים, הוא בעצם מסלק את העננים האלה, מסלק את הצל הזה שמסתיר את עצם המהות הרוחנית הפנימית שלנו. אז אתם מבינים עכשיו שמדיטציה טרנסצנדנטלית היא הרבה יותר מכלי רק לסלק מתח ועייפות. אתם יודעים, מהרישי מספר שהוא הגיע לארצות הברית, זה היה בפעם ראשונה, אני חושב, בסוף שנות ה-50, הוא הגיע לשם, התחיל לדבר על מדיטציה טרנסצנדנטלית, אז פרסמו בעיתון מאמר שהגורו מאוד הביא טכניקה שמאפשרת לאנשים לישון יותר טוב, כי היא מסלקת מתח ולחץ. ומהרישי אמר שכשהוא קרא את זה, הוא הרגיש שהוא רוצה להרוס את המזוודה ולחזור בחזרה להודו. הוא אומר, המדיטציה טרנסצנדנטלית זה כלי שבהודו, בכל הדורות, בכל המסורת העתיקה הזאת של הספרות הוודית, של הידע הוודי, היה כלי, מדיטציה הייתה כלי לפתח מצבי תודעה יותר גבוהים, להגיע למצב של הארה, להגיע למצב שהאדם ממצה את מלוא הפוטנציאל שלו, חווה עושר אינסופי. וכאן הוא מגיע לארצות הברית ומדברים על זה שזה עוזר לישון בלילה. ששינה זה תמאס לפי הבנה, זאת אומרת שינה זה כאילו לא בדיוק מצב גבוה של תודעה, כי אנחנו לא מודעים למה שקורה איתנו. אז אתם יודעים, את המדיטציה הטרנסצנדנטלית אפשר לקחת בכל מיני רמות. זאת אומרת, יש הרבה אנשים שבאים ללמוד מדיטציה טרנסצנדנטלית, ובאמת הדבר המרכזי שמעניין אותם, וזה לגיטימי לגמרי, זה לסלק את המתח, לסלק את העייפות, לחיות יותר טוב, להיות יותר בריאים. וזה רוב האנשים, מכיוון שאנחנו חיים בעולם שהוא מפוצץ במתחים ולחצים. ככל שהזמן עובר, המתח הולך וגדל, עד שהוא מתפרץ. בצורה כזו או אחרת, מה שאנחנו רואים עכשיו לדעתי זה אותו סיפור של התפרצות כזאת. אבל נעזוב את זה רגע, רוב האנשים באים ללמוד מדיטציה טרנסצנדנטלית כדי להרגיע את המערכת, כדי להיות יותר שלווים, לסלק מתחים, וזה הכל לגיטימי לגמרי, וזה עובד באמת על הדברים האלה. אבל יש למדיטציה טרנסצנדנטלית היבט הרבה יותר עמוק, וזה ההיבט של פיתוח התודעה. וזה ההיבט של לרומם את החיים שלנו למצבי תודעה יותר גבוהים. כי על פי הבנה הוודית, אם אנחנו חיים רק את שלושת מצבי התודעה הרגילים, שרוב האנשים מכירים שזה ערנות, חלימה ושינה, אנחנו חיים במצב של בערות. מדוע אנחנו חיים במצב של בערות? כי אנחנו לא מודעים בעצם לעצם המהות הפנימית שלנו, לעצמי הגבוה שלנו. ואז קורה מה שדיברנו קודם, אנחנו הולכים לאיבוד בתוך ההתנסויות שלנו, בתוך החוויות שאנחנו עוברים. אז המטרה היותר גבוהה בעצם של תרגול מדיטציה היא להביא את הבן אדם למצב של הארה. עכשיו, כשמהרישי מדבר על הארה, הוא מדבר על כל מיני רמות של הארה. אז גם כשאנחנו חווים מדיטציה טרנסצנדנטלית, שלומדים מדיטציה טרנסצנדנטלית, וחווים את השקט הזה בתוכנו, אפשר לומר שזה סוג של הארה ביחס למצב שחווינו קודם, ביחס למה שרוב האנשים חווים. כי רוב האנשים, מה שהם מכירים, זה רק את התחום החיצוני של החיים. קמים, הולכים לעבודה, עושים דברים וכן הלאה,
אז בסדר, יש כל מיני סיפוקים בחיים. משפחה, ילדים, כסף, כל הדברים האלה זה דברים חיוביים, אף אחד לא אומר שהם דברים שליליים, אבל כל הדברים האלה הם עדיין בתחום שנחשב לתחום של בערות, מכיוון שהם כל הזמן נמצאים בתהליך של השתנות. אוקיי, אז היום אני מיליונר, מיליארדר, ומחרתיים, סטיב ג'ובס, מחרתיים יש לו סרטן והוא נעלם. אתם מבינים? זאת אומרת, הדברים החיצוניים האלה בחיים, הם לא מבטיחים לנו סיפוק ואושר ומלאות. כי הם כל הזמן נמצאים בתהליך של שינוי. אז מישהו היום עושה הון כסף בבורסה, מחר זה נופל. מישהו מצליח ויש לו הרבה עוצמה כפוליטיקאי, מחרתיים הוא בבית סוהר. כל הדברים החיצוניים האלה, הם לא המהות של החיים מבחינה של ההסתכלות הוודית. אז הדרך עוד פעם היא דרך של לפתח את התודעה שלנו. כי ההבנה הוודית שבמצב הזה של הערה אנחנו חווים עושר אינסופי, שאין בכלל להשוות אותו למה שאנחנו חווים כשאנחנו רק בתחום החיצוני המשתנה של החיים. אז התחלנו מדיטציה טרנסדנטלית. אז בשלב הראשון אנחנו חווים את המצב הטרנסדנטלי הזה. עכשיו, מהרישי הסביר שנורא חשוב, ואתם יודעים את זה כולכם, חשוב נורא, אם אנחנו רוצים לפתח מצבים יותר גבוהים, אז קודם כל חשוב נורא להיות סדירים במדיטציה, לתרגל את זה פעמיים ביום. ועכשיו אנחנו במצב שלאנשים כמעט אין תירוצים מדוע הם לא יכולים לתרגל את זה פעמיים ביום. פעם היו תירוצים, אני צריך לרוץ לעבודה בבוקר, אני צריך ככה או אחרת, כיום כמעט כולם בבית. תנצלו את זה. לתרגל פעמיים ביום, כי רק תרגול סדיר פעמיים ביום ייתן את התוצאות שאנחנו מדברים עליהן. אז הסדירות זה דבר אחד, אבל יש עוד דברים שהם חשובים. מרישי דיבר על כך שנורא חשוב מה אנחנו גם עושים בחיים שלנו. נורא חשוב שבזמן הפעילות שלנו אנחנו לא נטיש את עצמנו. אנחנו לא נתעסק בדברים בצורה אינטנסיבית עד כדי כך שהמערכת שלנו תתמלא במתחים ועייפות ולחצים. ואני בטוח שאם כל אחד מכם קצת שם תשומת לב על הדברים שהוא עושה בחיים או עשה בחיים, אתם בטח תמצאו דברים שעשינו או שאנחנו עושים שיוצרים עייפות. שיוצרים מצב שהמערכת שלנו היא לא נינוחה ורגועה. ויש המון דברים שיוצרים השפעות כאלו. אם זה אנשים שעובדים בצורה מוגזמת, מספר מוגזם של שעות, בלי להתייחס לדברים אחרים, וורקהוליקים, או איך שתקראו לזה. אם זה מצב שאנחנו לא ישנים מספיק, אם זה מצב שאנחנו עושים כל מיני דברים, טוב, אני לא רוצה להתחיל לפרט, אבל שוב, כל אחד מכם בטח מכיר דברים, שכשאתם עושים אותם, אתם אחרי זה מרגישים מותשים. ומה שקורה, שאם אנחנו יותר מדי מתעסקים בפעילות כזאת, שמעייפת, שמתישה, זה ישפיע על המדיטציה. כי אז שאנחנו נשב לעשות מדיטציה, כמובן שאנחנו אחרי כמה דקות או דקה, הראש היא פה למטה ונרגיש כמו בטטה. כי אין מה לעשות, המדיטציה הזאת הטרנסדנטלית היא דבר נפלא, אבל אנחנו צריכים לשים לב גם לאיך אנחנו חיים. אז מה מהרישי אמר בהקשר הזה? הוא לא אמר לאנשים, אוקיי, אל תעבדו, אוקיי, אתם לא צריכים לשאוף לכל מיני דברים. הוא האחרון שהיה אומר דברים כאלה, כי כל הדברים האלה שדיברנו עליהם בחיים, עבודה וכסף ומשפחה, כל הדברים האלה הם סופר חשובים. אבל אנחנו צריכים לשים לב שהדברים, לקחת את הדברים גם בפרופורציות, לקחת את הדברים, מרישי אמר, take it easy. זאת אומרת, לנסות לקחת כמה שיותר את הדברים שאנחנו עושים בקלות. לא להקנות יותר מדי חשיבות לדברים חומריים, לדברים שבעצם הם היום כך ומחר הם אחרת. אנחנו צריכים שאיזשהו סדר עדיפויות להבין איכן הדבר היותר חשוב בחיים. הדבר הכי חשוב בחיים, לא רק לנו, גם לסביבה שלנו, גם למשפחה שלנו, גם לכל אחד אחר. הדבר הכי חשוב בחיים זה להתחבר פנימה, לאותו מקום בתוכנו שמצד אחד הוא שקט, מצד שני הוא בלתי מוגבל, מצד שני הוא מתאפיין באינסוף אינטליגנציה ואנרגיה. למה אני אומר שזה לא רק לנו? כי זה יכול, יש אנשים שזה יכול לשמע להם, אוקיי, זה משהו קצת אגואיסטי, מה? כל הזמן זה הדבר היחידי שמעניין אותנו, רק הקטע של להתחבר פנימה וכל זה, אבל זה לא כך. כי ברגע שאנחנו יותר ויותר מחוברים למקום הזה, כל הסביבה שלנו תקבל השפעה חיובית מכך. כשאנחנו נדבר עם הילדים שלנו אחר כך, אנחנו נהיה יותר רגועים. זה יעשה להם יותר טוב.
שאנחנו נלך לעבודה ונעבוד בצורה רגועה, בלי כל הלחצים וכל ההיסטריה הזאת, זה יעשה גם לסביבה שלנו יותר טוב וגם לנו יותר טוב. זאת אומרת שמשהו שהוא נראה יכול להיראות כאיזשהו משהו אגואיסטי, אוקיי, זה הכי חשוב, ללכת פנימה, לחוות בתוכנו. יש אנשים שאומרים, רגע, אבל מה שחשוב זה החוץ והחוץ, אבל זה לא עובד ככה, כי תמיד הדברים החיצוניים הם השתקפות של משהו פנימי. כל אחד מאיתנו רואה את המציאות דרך המשקפיים שלו. וכשאנחנו מלאים בעייפות ובמתחים ובלחצים, המשקפיים האלו יהיו קיים. וברגע שאנחנו מנקים את הזגוגיות של המשקפיים, מסלקים את העייפות, מסלקים את המתחים, אז כל התפיסה שלנו שמציאות תהיה שונה. ומה שיפה, שזה קל ופשוט וטבעי וחסר מאמץ. זה מה שכל כך יפה במדיטציה הטרנסצנדנטלית. אתם יודעים, שוב, יש המון שיטות של התפתחות עצמית. אבל אני לא מכיר, לא שמעתי, ושמעתי על הרבה, לא שמעתי על שיטה שהיא כל כך פשוטה, טבעית וחסרת מאמץ. וזה מה שכל כך יפה, כי אם אנחנו מסתכלים על הטבע, גם בטבע אין מאמץ. אני זורע זרע של עץ תפוחים ומשקה אותו, אני מקבל תפוחים ולא עגבניות. אני מתבונן איך עונות השנה מתחלפות, הן מתחלפות בצורה הכי טבעית שיכולה להיות. אף אחד לא מזיע כדי שהלילה יבוא אחרי היום. אז בטבע יש בלגנים, כפי שאנחנו עכשיו כולם רואים בעולם, אבל הבלגנים האלה נובעים בגלל אותה סיבה, שאנשים בכל העולם היו יותר מדי בתוך התחום החיצוני של החיים, שכחו להשקוט את השורש, דיברנו על זה בפעם הקודמת, אני לא רוצה להיכנס לזה עוד פעם. בואו נחזור רגע לעניין של תודעה. אז יש את העניין של תודעה, שזה כל אחד מכיר וחווה את ההתפתחות שלה כבר אחרי תקופה קצרה של תרגול מדיטציה. שאנחנו מרגישים שהראייה שלנו יותר צלולה, שאנחנו אולי פחות עייפים. עכשיו, מרישי הסביר שהתודעה מתפתחת בצורה כזאת, שככל שאנחנו יותר סדירים במדיטציה, אותה חוויה טרנסדנטלית, אותה חוויה של אותה הוויה תאורה, או קיום תאורה, או אינטליגנציה תאורה, שדיברנו עליו בהתחלה, דיברנו עליה בהתחלה, מתחילה יותר ויותר ללוות אותנו בחיים. ושוב, זה לא משהו אבסטרקטי. זה משהו שאני מרגיש, אני חושב שהמון אנשים מרגישים את זה, שמתרגלים מדיטציה. מרישי נתן דוגמה פעם, דוגמה מעניינת בהקשר של אותה חוויה של הרישום שאנחנו מקבלים מחוויות שונות. הוא אומר, במצב רגיל, כשבן אדם פועל בחיים, זה כמו שאנחנו נגיד לוקחים מסמר וחורטים חריטה על אבן. החריטה הזאת נשארת מאוד עמוק באבן וקשה למחוק אותה. וזה מקביל למה שקורה לאנשים כשלא עושים מדיטציה, שחיים רק את הצד החיצוני של החיים, זה מה שקורה להם בזמן הפעילות. חוויות משאירות השפעה מאוד חזקה, חריטה מאוד עמוקה, ומלוות אותנו אחרי זה, דיברנו על זה קודם. עם הזמן, ככל שאנחנו עושים יותר מדיטציה, אז זה לא, מפסיק להיות כמו חריטה באבן. זה יכול לעבור לשלב אחר, שזה כמו נאמר שאנחנו נמצאים על שפת הים, ואנחנו עם איזשהו, עם האצבע או עם איזה חתכת מקל, עושים איזשהו צורה על החול. מציירים משהו על החול. אז אנחנו רואים את הציור הזה, נכון, הוא נמצא שם, אבל אחרי רגע הגלים באים, ועוד גל בא, וזה נמחק. זאת אומרת, החוויה נמצאת, אנחנו חווים את הדברים, והיא משאירה גם כן חותם מסוים, אבל זה לא נשאר כחריטה עמוקה כזאת, שממשיכה ללוות אותנו. או אם נתרגם את זה לחוויה שלנו, אנחנו חווים דברים, אנחנו עושים דברים, אבל גם כשאנחנו למשל נכנסים לפעמים ללחץ או מתעצבנים, זה לא איזשהו משהו שאחרי זה מלווה אותנו. הרבה אנשים מרגישים שאם פעם נאמר, היו מתעצבנים מדבר מסוים, וזה היה יכול ללוות אותם הרבה זמן. שמעתי את זה לא פעם אחת, נגיד זוגות, מספרים, אוקיי, בעבר לפני המדיטציה, היינו נכנסים ללחץ ורבים, אז אחרי זה סיפור שלם, שהיה מלווה אותנו שבוע, שבועיים ולפעמים חודשיים אחרי המריבה הזאת. אחרי תקופה מסוימת של מדיטציה, אז בסדר, רבים לפעמים, מה לעשות? אנחנו לא מלאכים. אבל מהר מאוד זה נמחק לגמרי, שוכחים את זה לגמרי. זה בדיוק כמו החריטה הזאת, או חריטה באבן, או חריטה על שפת הים. עכשיו, מרישי תיאר מצב תודעה חמישי. שלושת מצבי התודעה היחסיים, דיברנו עליהם, זה ערנות, חלימה ושינה, שהם המצבים המשתנים שרוב אנשים מכירים. המצב הרביעי הוא מצב של תודעה טרנסדנטלית. מצב תודעה רביעי. מה זה מצב הטרנסדנטלי? זה מצב שאנחנו עוברים מעבר לרעשים
מעבר לפעילות המנטלית, מעבר לסערות, חווים את המקום השקט הזה בתוכנו, את המצב הטרנסדנטלי הזה. וזה מצב תודעה רביעי. מדוע רביעי? כי הוא שונה במאפיינים שלו משלושת המצבים הרגילים. נכון? כי אם אנחנו ערים, מצב אחד, אז אני מודע למה שקורה סביבי, אבל אני לא בהכרח ממצב של שקט. אם אני חולם, אם אני ישן, הכל נעלם. יש שקט, אבל אין מודעות. ואם אני חולם, אז המחשב יכול להיות אפיפון. אוקיי? זאת אומרת, המצבים האלה שונים. המצב הטרנסדנטלי שונה מהם בכך שמצד אחד אני חווה מצב עמוק של מנוחה, אולם בניגוד לשינה אני ער לגמרי בתוכי. אז השילוב הזה של שני הדברים ביחד הוא שונה. אז זה המצב הרביעי. עכשיו, עם המצב הרביעי, מה שקורה, ככל שאנחנו חווים אותו יותר, אנחנו מסלקים יותר מתח ולחץ. אז אנחנו גם, שני דברים קורים. אנחנו, קודם כל, אנחנו קולטים פחות מתח מהסביבה, כי אנחנו יותר רגועים בתוכנו, ואנחנו גם כל יום, פעמיים ביום, מסלקים משהו מהלחצים והמתחים שכל אחד מאיתנו סוחב על הגב. עכשיו, ככל שיש לנו פחות מתח במערכת העצבים, כך נוכל לחוות יותר את המצב הטרנסדנטלי הזה. המתחים והלחצים האלה זה לא טבע החיים, זה לא משהו שנולדנו איתו. ובגלל שזה לא הטבע של החיים שלנו להיות מתוחים ולחוצים, אז אנחנו לפחות מבחינה אינטלקטואלית יכולים להבין שיכול להיות מצב שיותר לא יהיו מתחים ולחצים במערכת העצבים. וכשהמצב הזה קורה, מהריש"י קרא למצב הזה מצב של תודעה קוסמית. מה פירוש המילה קוסמי? קוסמי זה משהו שהוא נוכח בכל, שהוא מצוי בכל. ובמצב הזה אותו שקט, אותה אי מוגבלות פנימית שאנחנו בהתחלה חווים אותה רק כשאנחנו מתרגלים מדיטציה, מתחיל ללוות אותנו כל הזמן. גם כשאנחנו מחוץ למדיטציה, גם כשאנחנו בעיניים פקוחות. מה זה אומר? זה לא אומר שאנחנו הופכים לאיזשהו אפיפון או אני לא יודע מה. אנחנו ממשיכים לחיות את החיים כפי שהם, ממשיכים לחוות דברים, דברים ממשיכים לקרות בחיים, אבל לא משנה מה אנחנו עושים, אנחנו חווים בתוכנו גם את השקט ואת האי מוגבלות הפנימית הזאת, שבהתחלה חווינו אותה רק כשתרגלנו מדיטציה. זה המצב הזה בספרות הוודית נקרא תורייתית. המצב הרביעי נקרא בוודות תוריה, הפירוש של המילה תוריה זה מצב רביעי. תורייתית זה מצב רביעי קבוע, וזה מצב של תודעה קוסמית מהריש"י קרא לו. והוא טען שזה צריך להיות המצב הנורמלי של כל בני אדם. עכשיו, המצב הזה גם עדיין יכול להתפתח. לאיפה הוא יכול להתפתח? הוא לא יכול להתפתח ברמה הפנימית שלנו. כי ברמה הסובייקטיבית, כשאנחנו נמצאים במצב הזה של תודעה קוסמית, אנחנו לגמרי מחוברים לאותה הוויה טהורה, לאותו מצב טרנסדנטלי. אז במצב הפנימי שלנו אנחנו כבר בסדר. התחברנו למקום הזה. אבל כשאנחנו מסתכלים החוצה לעולם, אנחנו עדיין רואים את העולם כפי שהוא היה קודם. אולי קצת פחות מתח, עולם פחות לחוץ, כי אנחנו בכל זאת המשקפיים שלנו קצת יותר בהירות, הרבה יותר בהירות, אבל עדיין כשאנחנו מסתכלים על הריבוי שקיים בטבע, על התנועה שקיימת בטבע, על כל מה שקורה בטבע, אנחנו חווים אותו פחות או יותר באותו אופן שחווינו אותו לפני שהיינו מבוססים בתודעה קוסמית. כי שוב, תודעה קוסמית, היא יוצרת משהו דואלי, היא יוצרת הפרדה בין הצד הפנימי שלנו, השקט הפנימי הזה שאנחנו חווים כל הזמן, לבין כל התחום החיצוני של החיים. התחום של הפעילות של הטבע, זה נקרא בספרות הוודית הפרקריטי. כל הטבע ממשיך שם לפעול כפי שהוא פעל לפני כן, רק שבתוכנו אנחנו מחוברים לאותו שקט, לאותו, אפשר לקרוא זה גם הפורושה או האטמן, לא משנה השמות, אבל הרעיון הוא שוב, חווים את אותו שקט, את אותה אי מוגבלות פנימית. אבל בחוץ, הטבע ממשיך בפעילות שלו. אז ההתפתחות של התודעה, ממצב תודעה קוסמית והלאה, הוא קשור להתפתחות של התפיסה שלנו. התפיסה שלנו נעשית יותר ויותר עדינה. ויש לה איפה להיות, ויש לתפיסה הזאת איך להתעדן יותר ויותר. כי קודם אנחנו ראינו את הצד החיצוני של החיים רק כתחום חומרי. רק הדברים המשתנים האלה שדיברנו עליהם קודם. עכשיו, מה שקורה בתודעה קוסמית מרישי מסביר, מערכת העיכול שלנו מתחילה לייצר חומרים יותר עדינים. אנחנו מסוגלים להפיק מהדברים שאנחנו אוכלים חומרים יותר מעודנים, וכשמערכת העיכול שלנו מתחילה לפעול בצורה כזאת, זה משנה את התפיסה שלנו. זה מגביר את האושר שלנו בחיים. ההתנסות באננדה, באושר, הולכת וגדלה. היא הולכת בגדלה בצורה כזאת שגם כשאנחנו פועלים דרך החושים, גם כשהחושים שלנו קולטים את המציאות, אנחנו מסוגלים בצורה טבעית. זה לא עניין כאן של לעשות מצב רוח ביחס לכך. אנחנו מסוגלים בצורה טבעית לחוות אל ביתים יותר ויותר עדינים של הטבע, של הסביבה.
עכשיו, כשאני, שוב, כשאני מדבר על זה, זה לא איזשהו משהו אבסטרקטי, כי זה משהו שעוד לפני שאנחנו מבוססים בתודעה הקוסמית, אני בטוח שהרבה מכם מכירים את זה. אתם מכירים את החוויה שנגיד עשיתם מדיטציה בבוקר, הייתה לכם מדיטציה עמוקה, הרגשתם שצללתם עמוק בצוללת, יצאתם החוצה, הסתכלתם מסביב, ווואו, איזה יופי, העץ הזה שכל הזמן עמד מול החלון שלכם, שלא שמתם לב אליו בכלל, פתאום אתם רואים, וואו, איזה יופי, השמש משחקת בגוונים של הירוק, ואתם ממש מרגישים את הטבע בצורה שונה. מדוע? כי המשקפיים פשוט הרבה יותר בהירות. אולי המשקפיים יותר זהובות. התפיסה שלנו נהיית יותר ויותר עדינה. אנחנו מסוגלים לקלוט רבדים יותר ויותר מקסימים שקיימים שם בחוץ בטבע. אז שוב, זה משהו שהרבה אנשים חווים גם אחרי תקופה קצרה של מדיטציה. זה לא איזה משהו שצריך לחכות שנים על שנים כדי לחוות את זה, אבל זה עניין של אינטנסיביות, של עוצמה. מהמצב הזה של תודעה קוסמית, שזה מצב שמערכת העצבים שלנו כבר מאוד נקייה, התפיסה הולכת ונהיית יותר עדינה ויותר עדינה ויותר עדינה. ואז כשהתפיסה היא יותר מעודנת, שדרך כל החושים אנחנו רואים יותר את ההיבטים העדינים של הבריאה, זה מרחיב את הלב, מה ראשי מסביר. ואז הלב מתחיל להיפתח ולהיפתח ולהיפתח, ולהיכן הוא נפתח? הוא נפתח להערכה יותר גבוהה ואהבה יותר גבוהה לכוח שיצר את הבריאה הזאת, לאלוהות שיצרה את הבריאה הזאת. ולכן מהרישי קורא למצב הזה, שזה מצב תודעה שישית, הוא קורא לזה מצב של תודעת אלוהים. אתם יודעים, כשמדברים על אלוהים, אז הקונוטציה הישירה היא עוד פעם, כל הדתות השונות, נצרות, יהדות, אסלאם, כל אלה שמדברים על אוקיי, תעשה את זה ואל תעשה את זה, וכן תעשה את זה, ותשים פה ותעשה שם, וזה יוביל אותך לאלוהים, בין השאר. ההבנה של מהרישי היא שונה לגמרי. כי ההבנה של מהרישי שתודעה אלוהית היא חייבת לבוא על בסיס של הערכה של היופי האלוהי והיצירתיות האינסופית של האלוהות שקיימת בטבע. זאת אומרת, רק שמערכת העצבים שלנו היא נקייה והיא עדינה מספיק כדי להעריך את היופי האלוהי שקיים בטבע, אז יכול בעצם להיווצר קשר משמעותי בין האדם לבין האלוהות. מהרישי נתן דוגמה יפה בהקשר לכך, הוא אומר, בוא נאמר שיש איזשהו צייר שהוא פתח תערוכה, ומעניין אותו לראות איך האנשים מעריכים את יצירות האומנות שלו, אם בכלל הם קולטים על מה הוא מדבר. ואז הוא הולך, הוא נכנס לתערוכה מחופש כדי שלא יכירו אותו. ואז הוא עומד מול ליד אנשים, רוצה לראות איך בן אדם מגיב לדברים. עכשיו, אם הוא רואה מישהו שעומד מול התמונה שלו, אחת התמונות, והוא בכלל ברור לו מהבעת הפנים שלו, שאותו אדם בכלל לא מבין במה מדובר, או לא מעריך את מה שיש שם, אין לו שום מוטיבציה ליצור איתו איזשהו קשר, נכון? אבל אם הוא רואה איזה מישהו פתאום עומד מול התמונה, כשהוא כולו נפעם ונרגש, ואותו אומן רואה שאותו בן אדם מבין בעצם על מה הוא מדבר פה, מרגיש את הרגשות שהוא העביר דרך אותה תמונה, את הכוונות שלו, אז הוא אומר, וואו, נחמד הולך לאותו בן אדם, לוחץ אותה יעוד, אומר, וואו, נחמד להכיר אותך. שמי מר כך וכך. אתם מבינים? זאת אומרת, כדי, לפי הבנה הזאת, כדי ליצור איזושהי אינטראקציה בין אדם לבין אלוהות, חייב להיות מצב של עידון של התפיסה. חייב להיות מצב שהלב זורם יותר באהבה למי שיצר את הבריאה הזאת. וזה המצב השישי, מצב של תודעת אלוהים. הרישי מסביר שמהמצב הזה התפיסה שלנו הופכת להיות שמימית. כי אנחנו מסוגלים לקלוט את הרבדים העדינים ביותר שקיימים בחוץ, בטבע. אז זה המצב השישי, זה נקרא בספרות הוודית בגבת שטנה, תודעת אלוהים. ואז להיכן המצב הזה מתפתח עוד יותר? יש עוד התפתחות, מצב תודעה שביעי. מה המצב השביעי? כשאנחנו מסוגלים דרך הקליטה החושית שלנו לראות, לשמוע, להריח את אותה אחדות שחווינו כבר בתוכנו במצב החמישי, במצב של תודעה קוסמית. כשאנחנו מסוגלים לראות אותה דרך החושים בכל מה שאנחנו מסתכלים עליו בטבע,
זה מצב של תודעת אחדות. זאת אומרת שבן אדם מתבונן בפרח, הוא חווה בתוך הפרח את אותה אחדות, את אותה אי מוגבלות שהוא חווה בתוכו במצב של תודעה טרנסצנדנטלית, במצב של תודעה קוסמית. כי אתם זוכרים, בתודעה קוסמית, ברמה הסובייקטיבית הפנימית, אנחנו חופשיים ממתחים. אנחנו לגמרי מחוברים לשקט הזה, לאי מוגבלות הזאת. אבל עדיין שאנחנו דיברנו על זה, שאנחנו מסתכלים החוצה, אנחנו עדיין רואים את העולם כפי שהוא. אז אם במצב של תודעה קוסמית אני מתבונן בפרח, אז יש הפרדה ביני לבין הפרח. בין הסובייקט, שזה אני, לבין הפרח, שאותו אובייקט שאני מכיר. הם נפרדים. במצב של תודעה אחדותית, הסובייקט והאובייקט מאוחדים ביחד במצב של הוויה תאורה. עכשיו, מה זה אומר? זה לא אומר שכשאני מתבונן על פרח, אני לא רואה שזה פרח. אני עדיין רואה שזה פרח, וכשאני מסתכל על פיל, אני רואה שזה פיל, ואני יודע שזה פיל ופרח. אבל אני, בתוך הדבר שמאפיין את הפרח או את הפיל, אני רואה את אותה אחדות אינסופית שהיא גם קיימת בתוכי. כי שוב, זה מחזיר אותי למה שדיברנו בהתחלה, על אותה הוויה שנמצאת בכל נקודה בבריאה. יש דוגמה יפה שהיא מופיעה בביאור של שנקר על הברמה סוטרה, שבית אחד של הספרות הוודית, שהוא מדבר על האחדות הזאת שקיימת בכל נקודה בבריאה. שנקרה שם אומר, אם אנחנו מתבוננים באוקיינוס, אז אנחנו רואים שבאוקיינוס יש את האוקיינוס שהוא שקט, שזה משהו בלתי מוגבל ענקי, יש גלים, נכון? יש גלים באוקיינוס, יש קצף, בגלים יש גם קצף, יש בועות. זאת אומרת, אנחנו דרך השפה כאן אומרים, אוקיי, יש גלים, יש בועות, יש קצף. אבל בעצם מה המרכיב המהותי גם של הגלים וגם של הקצף וגם של הבועות? אלו אותם מים. זאת אומרת, המרכיב המהותי גם של הבועות, גם של הקצף, גם של הגלים, הוא אותם מים. זאת אומרת, יש ריבוי בבריאה שדרך שפה אנחנו נותנים לו כל מיני הגדרות של קצף, מים, גלים, אבל בעצם ה-essential nature, הטבע המהותי של כולם, הוא אותו, הם אותם מים. אז כך, במצב הזה של תודעת אחדות, אנחנו רואים שיש קצף ושיש גלים, אבל אנחנו מודעים לכך ש... המים הם המרכיב המהותי של הכל. זאת אומרת, אנחנו מודעים לכך שיש שוני בבריאה, ואנחנו רואים את כל מה שקורה, אבל האחדות היא שדומיננטית בתודעה שלנו. ואז זה המצב הגבוה ביותר של ההתפתחות האנושית לפי מהרישי. יש וריאציות גם בתוך זה, אבל נסתפק בתודעת אחדות. אז אתם מבינים שכשבוודות מדברים על הייעוד של בן האדם, זה הרבה יותר משל לאכול, לשתות, לעשות כסף, ואת כל הדברים שהרבה מאוד אנשים זה מה שהם עושים רק בחיים. מדובר בספרות הוודית, ומהרישי הסביר את זה בצורה כל כך ברורה וכל כך מדויקת, על פיתוח של תודעה אנושית לרמות יותר ויותר גבוהות. לרמה, וברמות הגבוהות האלה אדם בעצם יכול להניע את הטבע, לפעול עם הטבע. כבר בטכניקות מתקדמות שמהרישי הביא, שמדיטציה טרנסצנדנטלית, הטכניקות של הסידיס, אנחנו כבר לומדים איך להפעיל את השקט הזה שאנחנו חווים במדיטציה. ואיך להניע את חוקי הטבע מתוך עצמנו. אז אנחנו יכולים לראות שהפרספקטיבה כאן של מהות החיים היא שונה לגמרי. ושוב, מה שכל כך יפה בכל הדברים האלו, זה לא הקטע הפילוסופי. כי הדברים האלה יכולים להישמע פילוסופיה. אבל מה שיפה זה הקטע שאנחנו יכולים לפתח את המצבים האלה, ואנשים חווים את זה. עכשיו, זה לא או 0 או 100, זאת אומרת, זה לא בין, זה המצב, נגיד אנחנו מדברים על תודעה קוסמית. אז זה לא שבן אדם, אוקיי, עושה מדיטציה שנה, שנתיים, שלוש שנים, קם בבוקר יום אחד, אוהו, שלום, אני בתודעה קוסמית. זה לא עובד ככה בדרך כלל. זה משהו הדרגתי, זאת אומרת, ככל שמערכת העצבים שלנו יותר חופשיה ממתחים, ככה נחווה יותר ויותר את אותו מצב טרנסצנדנטלי. אז אם יש לנו 80% מתח במערכת העצבים, אנחנו נחווה 20% מהמצב הטרנסצנדנטלי. ככל שאנחנו מסלקים יותר את המתחים והלחצים, ככה מצבים הגבוהים האלה יהיו יותר דומיננטיים בחיים שלנו. אז זה שוב מחזיר אותי לתקופה הזאת שאנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים בזמן שלא משנה מה הסיבה, הטבע יצר סיטואציה שיש לנו יותר זמן, אנחנו נמצאים בבית. מקווה שזה לא ימשיך כל כך הרבה זמן, אבל בינתיים זה קיים. אז אנחנו נמצאים בבית, אין סיבה בעולם לא לעשות פעמיים ביום מדיטציה טרנסצנדנטלית. מי שיכול ורוצה יכול לעשות גם עוד פעם נוספת בצהריים. אבל תעשו גם פעילות גופנית.
לא לעשות כל... זה גם יהיה לא נכון כל היום לשבת לעשות מדיטציה ולא להזיז את הגוף. אז צריך לעשות פעילות גופנית, תיקחו איזה אפלי... תיכנסו לאינטרנט, אני יודע, יוטיוב, משהו, תחפשו איזשהו תרגול גופני, אם זה יוגה, אם זה כושר, לא יודע מה. אבל תנצלו את הזמן הזה, תנצלו את הזמן הזה, לפנות פנימה, לפתח את התודעה שלכם. זה הזמן. כי התקופה עומדת להשתנה, לפי אני קראתי, קיבלתי היום בבוקר איזה מייל, שמדבר שם על תחזיות אסטרולוגיות של מהרישי ג'וטיש. אתם יודעים, מהרישי יחיה את הידע הזה של אסטרולוגיה בעולם. והתחזית האסטרולוגית מדברת על כך, שבפברואר באמת הייתה התקופה הכי קשה, מבחינה, זו הייתה התפרצות של הקורונה. מרץ-אפריל, לפי התחזית הזאת, אני פשוט מצטט, נאמר שם שעדיין העולם בשוק, עדיין יש בלגן. שיפור מסוים מתחיל במאי-יוני, ובאוגוסט-ספטמבר העולם ינשום יותר לרווחה. מה שיקרה אחרי התקופות האלו, לפי התחזיות האלו של האסטרולוגים הוודים, שמתחילה תקופה חדשה. מתחילה תקופה שאנשים יהיו יותר ויותר מודעים לצד הרוחני של, של החיים, להיבט הזה של תודעה שעומד בבסיס כל התופעות בבריאה. זאת התחזית. וזה די הגיוני שמשהו כזה הולך לקרות, כי ברור, אני חושב להמון אנשים, שמשהו זקוק, שמשהו בחיים, כפי שהם התנהלו, הוא לא מספק. יותר מדי תשומת הלב הלכה רק לצדדים החיצוניים של החיים. אז בואו נקווה שהטרנספורמציה הזאת, שהחודשים הבאים יעברו כמה שיותר ברגיעה, כל עוד צריכים להישאר בבית, ממליץ לכולכם להישאר בבית, לשמוע להוראות, לא לשחק עם הדברים האלה, אבל תנצלו את הזמן, תנצלו את הזמן למדיטציה.